שלום לצופים שלנו, היום אנחנו מארחים את פאשה טיליס, פאוורליפטר ישראלי, ובתוכנית של היום נדבר על פאוורליפטינג, הרמת משקולות וכולי ומה שקשור לזה, גם קצת תזונה, גם קצת אימונים, נגיעות כלליות, וכמובן אחד האלופים של המדינה שלנו, נציג אותו עוד מעט, את מר פאשה. הנה הצירה. אז כאן פאשה איתנו. פאשה, בוא ספר לנו קצת על עצמך, לצופים, מי אתה, מהיכן אתה וכולי. שלום לכולם, אני פאוור טיליס, מישראל משנה 2000. התחלתי להתאמן בצורה של פאוורליפטינג משנת 2002. בחדר כושר רגיל, פשוט פגשתי חברים טובים שמתאמנים דווקא בספורט הזה, חזק, והתחלתי ללמוד, ומעניין לי, אני מרגיש שמעניין לי, אני רוצה, יש לי בזה סיפוק, כן, הנאה, יש לי, okay. אני, כן, הרגשתי שאני רוצה. מספר לנו באמת באיזה תחרויות עמדה. קודם התחלתי להשתתף בתחרויות פנימי בארץ, שאז התחלנו זה בצורה יותר מקצועית בעצם? לא, זה בהתחלה זה לא היה ככה כמו היום, היה פשוט כמו של תחרות של כפר ככה. חובבני. ככה, כן. לא מקצועני, אוקיי, התחלת בחובבני. לא מקצועני, זה היה אז ארגן בחור, קוראים לו אדמונד. פשוט מהרצון שלו, זה לא שייך לפדרציה, כלום, פשוט הוא רצה לעשות להתקדם את הספורט, ועשה את זה יחסית הרבה זמן, כמה שנים. ולאיפה הגעת? לאיזה תחרות זכית פה בארץ? למשל מקום שני, שלישי, ראשון? גם היה שני, שלישי, ראשון, היה גם שלא זכיתי, כי זה ספורט, ואני... ובעולם בכלל, איזה תחרות התחרית? בעולם התחריתי כמה, אבל כמה פעמים לא זכיתי בכלל, ו... פעם הייתי אלוף אירופה, מקום שלישי, כן, ופעם מקום שלישי באלוף עולם. וואו, אוקיי, יפה, יפה. ובאמת בוא תספר לנו קצת על המשקלים, איזה משקלים אתה מרים למשל בבנצ'פרס, לחיצת חזה, איזה משקלים המקסימליים הכי גבוהים שהגעת? טוב, יש בפאוורליפטינג שתי כיוונים, יש רואו ויש אקוויט. שזה אומר, מה זה אומר? זה אומר, אקוויפט זה אפשר להשתמש בחולצה של חולצה. גופייה של חולצה. גופייה שעוזרת לך בעצם להרים יותר. כן, בדיוק. זה נראה... והרגיל זה כאילו בלי חולצה, בלי גופייה. רואו, זה נקרא רואו. וואו, אוקיי. זה נקרא, כן, פאוורליפטינג רואו. זה בלי גופייה, בלי חולצה. אוקיי, אז כמה ברואו הצלחת מקסימום? לחיצה, נגיד... 150 ונצ'פרס, כן, ועם גופייה? עם חולצה? עם חולצה בתחרות האמת 190 הצלחתי, אבל כן, אבל ניסיונות היו לי על 220 וזה שבתחרות לא עשיתי. אוקיי. ובאמת, מה עם דדליפטים? איזה משקלים אתה עובד? דדליפט 75 עשיתי 230, ב-82 240, אבל אקוויט ב-75 עשיתי 250. וואו, רבע טון, 250 קילו דדליפט, זה כאילו להרים מכונית מאחורה. כן, וזה טוב, למה שאני... כאילו, זה השיא שלי, שזה היה ב-75 קילו, זה מאוד חשוב. כן, כי במשקל קטגוריות עד 75 קילוגרם של בן אדם, שמרים באמת משקלים כבדים, זה דבר נדיר, זה דבר קשה יותר מן הסתם. וקטגוריות של פאוורליפטרים, בדרך כלל יש להם קטגוריות משקל. כלומר, עד משקל מסוים ומעל משקל מסוים וכו'. באמת, מה עם סקוואט? תספר לנו קצת, המשקל מקסימלי של סקוואט שאתה עושה, עשית. של סקוואט ב-75 קילו עשיתי... 210. 210, אוקיי.
וכשהיית 82 כמה הצלחת? ב-82 הצלחתי 250. וואו, רבע טון סקוואט, זה חתיכת משקל, אוקיי. בוא תספר לנו קצת על האיגודים של הפאוור ליפטינג בישראל, על האיגוד עצמו. האיגוד, כאילו בישראל הוא מצד אחד יש הרבה, ומצד שני, כאילו החוקי של ישראל רשמי, אין לנו אף אחד. שום דבר. אוקיי. מבחינה רשמית אין... כן, פשוט בן אדם יכול לפתוח איגוד שלו. הוא פשוט רוצה ואני רוצה לפתוח איגוד שלי ככה. לא יודע איך עושים, זה רשמי. אבל אפשר לכל... נראה לי כל בן אדם יכול לעשות. והאיגוד של גל, גל אודטו, דוקטור אודטו? הוא עושה כאילו פיליאל של איגודים של בינלאומי. לא פתח חדש. אוקיי. יש לו כמה, יש לו כמה. ויש את האיגוד אמרת של, איך קוראים לו? אולג איווניקוב, הוא גם פתח. איגוד של פאוורליפטינג בארץ. כן. כלומר, איך זה... זה צריך להיות, כן. פשוט מי שרוצה להתקדם בספורט, הוא ש... הוא לא יכול להרוויח מזה, שום דבר. אין פרנסה כל כך. פרנסה, כן. כמו בבודיבילדינג, אותו דבר. כן. אוקיי. עכשיו בוא גם כן אני רוצה עוד משהו מבחינת להגיד על פאשה. אז פאשה הוא גם כן שופט בתחרויות מדי פעם, ככה שנכון? אני מציג שתי איגודים, זה קודם כל WPC, שזה כבר יותר מ-30 שנה בעולם, זה פדרציה מאוד ותיקה ופופולרית. ועוד פדרציה יחסית חדשה, אבל גם היא קרובה זה GPC, זה קרובה ל-WPC, זה נפתח בשנות 2005, משהו כזה. וזה שתי פדרציות שאנחנו, אני ועוד כמה חברים. כן. הייתם. אוקיי, עכשיו, בוא תן לנו כמה טעויות נפוצות שפאוור ליפטרים עושים, שאתה מכיר, כי אתה בטח זאב ותיק בתחום הזה. ככה שאתה רואה אנשים שמנסים לעשות בתחום הפאוור ליפטינג, איזה טעויות נפוצות? כן, הטעות שקודם כל חושבים שזה מאוד פשוט. ככה זה ישראלים, חושבים שהכל פשוט. הכל פשוט, לוקח משקל, יותר כבד ומרים, איך שהוא, אחר כך כואב גב, כואב ברכיים, כתפיים, כואב לכולם, לא שאני אומר, כואב לכולם, אבל... מי שלא יודע טכניקה, איך לעשות את זה. אומר עם פציעה פה בעצם, לא? כן, זה מקבל פציעה. אבל מי שרוצה באמת לעבוד על זה חזק, הוא צריך למצוא מאמן. לא שמאמן שלמד איזשהו באוניברסיטה, דווקא צריך מאמן שיש לו ניסיון עצמי. כמו פאשה, גם פאשה מאמן, נכון? גם אתה מאמן בעצם. גם אני מאמן. אין לי הרבה אנשים, אבל מי שרוצה, אני עוזר. אין הרבה כאלה שאוהבים לעזור, ופאשה הוא אחד מהמאמנים שמאוד מסייעים להרבה ספורטאים כאן בארץ. בוא תספר לנו גם דבר נוסף, אני רוצה... כמה דברים על תוספי תזונה למשל. איזה תוספי תזונה הכי חשובים לדעתך לפאוור ליפטינג? אנחנו יודעים שיש תוסף תזונה שנקרא קריאטין, שהוא עוזר לכוח האנאירובי ליצור יותר ATP, יותר יחידות אנרגיה, לכוח מתפרץ. מה דעתך על קריאטין? קריאטין מונוהידרט למשל? זה תוסף חשוב לפאוור ליפטינג? חשוב מאוד. למי שמתחיל, כאילו, אין לו הרבה ניסיון, כאילו זה ספורטאי. ספורטאי צעיר, הוא מאוד עוזר, מאוד, הרבה עוזר. נגיד, למי שספורטאי ותיק, שנגיד מעל 10 שנה, הוא לא מרגיש קריאטין כל כך, הוא לא נותן לו הרבה. אבל מי שמתחיל הוא מאוד חשוב, אני השתמשתי בו והייתי מאוד מבסוט. אוקיי, כלומר אם נסכם את הדברים שלך בעצם, ספורטאים בתחום של פאוורליפטרים שמתחילים אפילו בינוניים, ירגישו מיד את ההשפעה של הקריאטין מונוהידרט או קריאטין בצורה אחרת, על השרירים, על הכוח, על הסיבולת של השריר, על הכוח בעיקר המתפרץ של הרמת הכוח עצמה. ספורטאים, כמו שפאשה מציין, ברמה המתקדמת יותר, פחות מרגישים את ההשפעה שלו.
אמנם גם זה יכול לעזור, אבל הם פחות מרגישים. מה דעתך על תוספים נוספים, למשל על חלבוני גבינה או כאלה דברים, פורליפטר בכלל לא צורכים אותם או שפחות? או שבכלל לא? חייבים לאכול, פשוט לא צריך כמויות שנגיד קילו ביום, בכמויות נורמליות. כמה חלבון בדרך כלל צורכים, כמה גרם חלבון ביום, לפי משקל גוף בוא נגיד, פורליפטר צורך? פורליפטר, האמת לא היו כזה... לא מרגישים הבדלים בכוח מבחינת צריכת חלבון? מרגישים, פשוט אי אפשר להגיד... כמות מסוים. עדיף לא פחות מגרם וחצי לקילו גוף. אז בדרך כלל אני אציין, הדברים העדכניים מדברים על פאוורליפטרים, בודי בילדרים, ספורטאי כוח, זקוקים לעיתים מינימום לגרם וחצי, באמת לא פחות כמו שפאשה מציין, ולעיתים עד ל-2.2 ו-2.5 גרם חלבון לכל קילו. כמובן שכל מקרה זה לגופו, צריך לעשות בדיקה של מאזן חנקן, כי לדעת באמת כמה, אם רוצים לבדוק בדיוק כמה הגוף זקוק, כי כשצורכים סתם יותר מהחלבון, אז זה מזיק גם לכליות, גם למערכות פנימיות, ולא צריך, כן, יותר מדי חלבון לצרוך. כשאנחנו מדברים על פחמימות, למשל, כמה פחמימות לדעתך, או שבדרך כלל פה ליטרים אוכלים הרבה פחמימות? פאוורליפטרים כרגיל, כן, לא שומרים על דיאטה, שומן, כן, זה לא כל כך חשוב. אבל לפני תחרויות בדרך כלל רוצים להגיע להיות במשקל הכי נמוך שאפשר, כדי להרים כמה שיותר משקל, להיכנס לקטגוריה נמוכה, לא? בדרך כלל? כן, בדיוק. מורידים כמה קילו, אבל... איזה קטגוריות משקל יש בפאוורליפטינג? נו, יש... מה זה הכי קל? איזה משקל הכי קל? הלייטווייט? נראה לי מ-42 מתחיל, אוקיי. משהו משהו כזה. אוקיי, ואיך אתה מעלה? 42, אחר כך, רגע, 48 אני זוכר, אוקיי. 52, 56, 60, 67 וחצי, אוקיי. 75, 82 וחצי, 90, 100, 110, 125, 140 ועל. יש 140 קילו אנשים? כן, ועל. אוקיי. יותר, יש עד 140 ויכול להיות מעל. אוקיי, אז זה קטגוריות המשקל של בקילוגרמים שפשוט ציין, של פאוורליפטרים בדרך כלל, הנפוצות יותר. כן, כי נגיד באגרוף בן אדם מעל 90 קילו זה סופר כבד. אצלנו נגיד בן אדם 90 קילו זה... בינוני קל כזה. זה קטן, אוקיי. זה בן אדם קטן. כי בבודי בילדינג בדרך כלל 90 קילו או מעל 90 קילו זה כבר כבדים ביותר. אין בבודי בילדינג כמעט, חוץ מאולי במראה אולימפיה, משקל של 140 קילו לא קיים כמעט דבר כזה. כן, מעל 140 קילו אפילו פאשה מציין, ופאוורליפטרים קיימים. בבודי בילדינג זה נדיר מאוד לראות אנשים כאלה. אז יש עוד הבדל. יש תוספים נוספים שאתה ממליץ לפאוורליפטרים להשתמש בכלל? תוספי תזונה? כן, מאוד חשוב, מאוד חשוב ויטמינים ומינרלים. מאוד חשוב. כלומר, לצורך מולטי ויטמינים למשל זה מספיק או שצריך יותר? או... כן, צריך, לא. בנפרד צריך לקחת ויטמין C, אוקיי. ויטמין E. אוקיי, דרך אגב, ויטמין C נציין שוויטמין C חיוני לפעולות האדרנלים. אדרנלים מייצרות, הבלוטות עצמם שמקומות על גבי הכליה, מייצרות את הורמון האדרנלין, גם קורטיזול, והם הורמוני סטרס. האדרנלין זה הורמון הכוח, הוא הורמון שנותן את הכוח החזק הזה שהרבה אנשים מרגישים או חשים בו, בעיקר במצבי מצוקה. מה אמרת עוד? ויטמין C, ויטמין E? ויטמין E, כן. וגם ויטמין E ו-C הם שניהם אנטי-אוקסידנטים, ויטמין C הוא אנטי-אוקסידנט בפרקציה המימית, ויטמין E בפרקציה השומנית, הוא חיוני גם כן לניצול את החמצן המרבית יותר בשריר, ולכן גם בין היתר ספורטאים בכלל לוקחים אותם. מה עוד? מגנזיום. מגנזיום הוא מינרל שמאוד חשוב להפיית השרירים, למנוע התכווצויות שרירים, הוא גם קלציום חשוב להתכווצות שריר, וקלציום חשוב גם כן לעלייה בכוח, אבל מגנזיום מאוד חשוב כי מאבדים אותו הרבה בזיעה, ולא מקבלים אותו מספיק באוכל, הרבה פעמים אנחנו אוכלים גבינות שיש בהם סידן ויש בהם גם הרבה זרחן והם מוציאים את הם אנטגוניסטים למגנזיום ואז אנחנו לא סופגים מספיק מגנזיום כי אנחנו טיפוסים צמחוניים שמקבלים יותר מגנזיום משקדים, אגוזים וכולי. מה עוד? למשל? זהו, כן, זה הכי חשוב. מה בעיה מינרלים למשל חוץ ממגנזיום של אבץ? יש לוקחים? זינק? לא, אני לוקח מולטי מינרל,
וזה מספיק, כאילו מגנזיום בנפרד שני. אוקיי. וחוץ מזה, יש עוד תוספים או שזה העיקריים כאן? זה, כן. זה שאי אפשר כאילו לוותר. זה המאסט, זה הוויטמינים והמינרלים שפוארליפטר חייב לקחת מפי הפוארליפטר הישראלי וגם מן הסתם מתחרה עולמי כאן בתחום. בוא תספר לנו באמת, כיצד נראה אימון של פוארליפטר? כלומר, מבחינת סטים, חזרות, זמני מנוחה, איך, בוא נגיד, אתה עושה לחיצת חזה. בדרך כלל כמה חזרות אתה מתחיל? בוא נגיד, כמה סטים אתה עושה חימום? חימום אני עושה 3-4 סטים. אוקיי. עד, תלוי, אם זה נגיד, לחיצה קוויפט, עם חולצה, זה יותר, משהו כמו 5-6 צריך. שזה חימום, 5-6 סטים, וכמה חזרות אתה עושה בחימום? כמה רפיטישן חזרות? מתחיל נגיד במשקלים קל, זה יכול להיות עד 6. עד 6 חזרות? 6 זה, כן, זה מקסימום. שזה חזרות גבוהות כבר נחשב בפוארליפטינג, נכון? כאילו, ובדרך כלל, וכשאתה מתחיל את הסטים, באיזה חזרות בעצם אתה עושה אותם? 3-2. בין 2 ל-3 חזרות? וכמה זמן... אם זה מתכונן לתחרות, זה 3-2. אוקיי, 3-2. אם זה ככה בין... בין תחרויות? בין תחרויות, יכול להיות 5. עד 5. אוקיי. וכל הסטים ככה? אתה לא עושה RM1, repetition maximum once? לא. לא עושים. זה רק בתחרות עושים את זה בדרך כלל. כן, לתחרות חייב, לקראת תחרות נגיד נשאר 3-4 אימונים. אוקיי, ואז... אז אתה לוחץ על אחד, כי על אחד לחיצה זה שם טכניקה אחרת. אוקיי. זה לא אותו, כאילו, לחיצה של אחד לא אותו דבר של לחיצה לשתיים. הבנתי. זה משהו אחר. וכמה סטים אתה עושה אחרי החימום בדרך כלל? בוא נגיד לשריר מסוים. 5-6. 5-6 סטים, בוא נגיד בלחיצה, נכון? בנץ' פרס. אבל יש תרגילים נוספים שאתה מוסיף מסביב, חוץ מלחיצה? אני יכול להוסיף עוד 2-3. נוסף. תרגילים נוספים? כן, תרגילים נוספים. בדרך כלל מה אתה מוסיף בדרך כלל? ללחיצה? על לחיצה מאוד חשוב גב רחב, מאוד חשוב. אתה צריך הרבה לעבוד בו. משיכה כאילו של... פולי, פולי תחתון? כן. אוקיי. אז כמו שנגיד, אתה רוצה ללחוץ 150, אז אתה צריך להיות כוח. בשביל גם למשוך אליך. הבנתי. כלומר, מה שאתה אומר, אם הסביר לך פשוט לצופים, זה ברגע שאתה רוצה להיות חזק בלחיצת חזה בדחיקה, אתה צריך גם לדעת להיות חזק במשיכה. אוקיי? למרות שתכלס הם לא עובדים ישירות על משיכות כמו זה, אבל הטענה שפשע טוען זה שברגע שאתה מושך, עושה טיבה, בוא נגיד עם משקל של 150 קילו, אז הדחיקה שלך גם כן תשתפר, הלחיצה תשתפר, והרבה מהלחיצה, כמו שציינת, היא באה בעצם מהגב, נכון? כלומר, מהתנותח. כן, גב מאוד הרבה עובד. אוקיי, כלומר, את אותם תרגילים שבעצם עושים אותה לחיצה, נכון? תקן אותי אם אני טועה. עושים קודם כל כתפיים, הדגשים וכתפיים לאחור בלחיצה, אוקיי? ואז כשאתה דוחק, אתה טיפ-טיפה סוגר את הידיים ככה ולא עושה אותם כמו בודיבילינג ככה. בדיוק, אתה סוגר. סוגר ודוחף את זה עם הטרייספס וגב, נכון? כן, עם גב רחב, ככה? מתחיל תנועה מגב רחב. ובעצם החזה משתתף בחלק מועט מהלחיצה בעצם, נכון? כלומר פחות, כאילו משתתף כי יש דחיקה, אבל בעצם מה שנכנס כאן לפעולה זה יותר הטרייספס, נכון? אחר כך? כן. כתף קדמית וטרייספס יותר? בדיוק. ואז דוחקים את זה ככה כדי שיהיה נעילת נפרקים, נכון? בדיוק. אוקיי. פשוט, והדבר שני, מתי שלוחץ בצורה כזה, כל הגוף עליון צריך להיות חזק, כי גוף לא נותן דיספרופורציה. אם הוא מרגיש שגב חלש, הוא לא ייתן לך כוח ללחיצה. ללחות, אוקיי. כן. ובאמת, אחרי שאתה מרגיש שני אימונים קשים של לחיצה, מה אתה מרגיש? באיזה שרירים אתה מרגיש בעיקר? כלומר, חוץ מחזה אתה מרגיש אחרי לחיצה? כאילו שאתה תפוס אחר כך? גב רחב, טרפציה. ואפילו בייצפס אתה מרגיש מתי שלוחץ הרבה. כן. כלומר, שנבין לצופים שלנו, שבעצם בתרגילי הלחיצה של פוארליפטינג... וגם... עמות? הייתי. פלצ'יה. עמות, כן.
כן, זה מאוד מאוד צריך להיות. אם אתה חלש בזה, קשה לך לחוץ אם אתה חלש ב... אוקיי, בשורש החיית, כלומר בשרי האמות, מאוד חשוב לחזק אותם כדי לעזור לך ללחיצה עצמה. ובעצם איך לוחצים כאשר אמות כאן, על גבי האגודל או כאן? איפה אתה עושה לחיצה? לא, בתחרות אפשר רק ככה. רק ככה. רק ככה. אם אתה... פעם לא היה כזה חוקים, אבל היום, בגלל שהרבה נפל והרבה פצועים היה, אוקיי. ושברו צלעות וזה, אז עשו חוקי רק עם הסגירה. אני אציין לצופים שלנו שהרבה פעמים אני לפחות ממליץ למטופלים שלי שעושים בודי בילדינג וגם חלקם בפורליפינג, ללחוץ משורש כף היד כדי למנוע נזק לשורש כף היד, דלקות בשורש כף היד. אבל עכשיו, בגלל הפציעות שהרבה פעמים המשקולת נפלה, החליקה לאנשים במתחרים בפורליפטינג, אז יצא חוק חדש שצריך את האגודל פנימה, כלומר החוץ, כלומר שתאחוז בו, יש פחות נטייה לפציעות, אמנם יותר נטייה לפציעות בשורש כף היד, אבל פחות נטיות לפציעות טראומטיות יותר, נכון? בדיוק. אז בוא תספר לנו עוד דברים, ועוד דבר נוסף שפשע ציין כאן, שהרבה פעמים אחרי אימונים חזקים, חשוב להבין, שלחיצות, אז בדרך כלל שעושים לחיצה בבודי בילדינג, מרגישים את החזה, בעיקר את החזה. כשעושים בפורליפטינג, אז פורליפטינג, אז הרבה פעמים מרגישים שרירים אחרים נוספים. גם יד קדמית שהיא לא אמורה להשתתף, היא שריר סינרגיסטי, וגם בבודי בילדינג היא הטרייספ סינרגיסטית כאן. בפורליפטינג, מגלל הלחץ והתעוזה והעוצמתיות, הרבה פעמים השריר הבייספ מתקבצת, מרגישים את הדומס אחרי האימונים הקשים האלה. כמו כן, גם טרפזו ציין, ולטיסימוס דורסי, הגב עצמו, שרירי הגב מרגישים אותם, כתוצאה מאימוני לחיצה קשים מאוד. אז בניגוד לבודי בילדינג, פורליפטינג יש לו גם אלמנטים שונים וצריך לדעת את זה. בוא תספר לנו איזה עוד תרגילים. עושים לחיצה, עושים דדליף. כשעושים דדליף, למשל, מה צריך לתת דגשים, למשל? על מה צריך לשים לב? לא לעשות טעויות. רוב, למשל. כן. הרוב חושבים שדדליף עושים עם הגב. וזה טעות גדול, כי גב עובד רק בסטטי. אוקיי. כן, זה כן, אם אתה מרגיש גב בדדליפט, שאתה עבדת עם השרירים, כאילו אתה תרגיש את זה, אבל אחר כך, אחרי אבל אם באותו רגע שאתה עובד, שאתה עושה את התרגיל, אתה מרגיש שאתה מרים עם הגב, אז אתה עובד לא נכון. אתה צריך להגיש את הרגליים? רק רגליים, ברגע זה. רגליים בטח גם קצת ישבן גם, לא? כן, זה גם שייך רגליים. קוואדריספס, אמסטרינג ורגליים. בדיוק. אם אתה מתכופף עם הגב, הלך הגב. צריך... כי זה משקלים כבדים בעצם, אז זה יכול להיות פריצת דיסק לפי מה שאתה אומר, נכון? בדיוק. אגב, צריך להיות ישר לסטטי בעצם, ורק מה שעובד כאן זה השרירי הרגליים, הישבן כמובן, רגל קדמית, רגל אחורית, כי שם מופעל רוב העומס. אגב, הוא בצורה סטטית, הוא קבוע, הוא מקובע כזה, הוא לא זז. זה לא כמו שעושים טי בר עם בודי או פולי תחתון בבודי בילדינג, ואז עושים עם הגב ככה ועובדים על האירקטור ספיין, על הזוקפים של הגב. כשעושים פאוור ליפטינג, עושים דדליפט. אגב, מקובל, אלקטרו ספיין הקבועים, זה שריר תומך, מייצר, גם שריר הבטן כמובן, אבל אין זוזה בו, אין כימור בו, הוא סטטי. מה אם לגבי סקואט? איזה טעויות אנשים עושים בסקואטים? בסקואטים יש... בסקואטים באמת הרבה טעויות עושים. הרבה. זו תנועה קשה וצריך לעבוד הרבה על הטכניקה. אוקיי, טכניקה. אז... איזה טעויות הכי נפוצות? מתכופף גב. כלומר, בוא נתחיל למשקל. איפה המשקולת צריכה להיות מונחת? פה למשל, על הטרפז כאן, על החלק העליון או על החלק התחתון? על דלתא אחורית. אוקיי, דלתא אחורית זה כאן, האזור הזה. כלומר, ממש לאחור. ואז יש פחות נזקים ופחות לחץ לעמוד השדרה, לגב. יש פחות לחץ, כי... פחות לחץ, בדיוק. בשביל פחות לחץ. חוץ מזה... ומשהו שבו שירים לך לא עושים. הבעיה, מתי שבן אדם מחזיק משקל כזה, שהוא בטח הרבה יותר מהמשקל גוף שלו, והוא יורד, צריך... שיווי משקל. כן, צריך לשמור שיווי משקל. ובמצב הזה, אם מוט
לא במקום טוב, הוא מתחיל להיות, כן, הוא מתחיל לזוז. מתי שזז זה כבר מתחיל להיות נזק. אוקיי, כלומר מה שפשה אומר כאן, אם אנחנו נפשט לכם את זה, שלכן שמים את המוט באזור הדלתאית האחורית ממש כאן למטה, כדי שברגע שעושים את הירידה מסקואט, אוקיי, עם המוט, עם המשקל, שכמו שהוא ציין מן הצם הרבה יותר ממשקל גוף של הבן אדם, פשה עושה עם רבע טון הרבה פעמים וזה, אבל כשעושים את זה, צריך שיהיה הגרביטציה, הכוח המשיכה יהיה בקו ישר לרגליים, משיק לרגליים, נכון? ולא תנועות, כי מספיק שאם נשים את זה טיפ טיפה יותר גבוה, מה שבודיבירים הרבה פעמים עושים על הטרפז, יותר כאן בחלק התחתון, אז יהיה לנו נטייה יותר להפיל את הגב קדימה, ואז הגוף ינסה לתקן את זה קצת לאחור, ואז אנחנו נתמוטט בעצם. או ליצור נזק כמו פריצת דיסק, או נזקים אחרים, או קריאה, או משהו כזה, נכון? בדיוק. מה עם הירידה? שעושים סקואט בתחרויות, עד איזה ירידה צריך לרדת? עד איזה זווית ברגליים? 90 מעלות? יותר? יותר. פול סקואט? מה? עד למטה? איך זה הולך? כן. ההולך זה ככה שצריך לפתוח ברכיים מקסימום. פיסוק? פיסוק צריך להיות? כאילו ככה? פיסוק כזה? ככה הוא יותר רחב. אוקיי. יש גם שתי סורות, סומו וקלאסית, אבל זה לא בדיוק קלאסית שעושים וייטליפטרים, זה קצת משהו אחר. ועד איפה צריך לרדת? עד איזה זווית בדרך כלל? כלומר, עד למטה כזה? עד למטה, כן. וואו, אוקיי. ויש פציעות דרך אגב ברכיים ודברים כאלה? כי זה... יש, כן. כי אפילו ש אתה עושה הכל נכון, אבל ממשקל גדול, יכול להיות. אוקיי. דרך אגב, וכמה חזרות אתה עושה בסקואטים בדרך כלל? גם כמו לחיצה בדרך כלל, או שזה היה קצת שונה? מבחינת חזרות, סטים? כן, זה... די דומה? זה עושה גם, כן. 4-5 חזרות. וטווחי המנוחה, כמה זמן מנוחה בין סט לסט בדרך כלל? באימון, לא בחימון? 15 דקות. רבע שעה? כן. וואו. והמינימום כמה פחות? הכי פחות? פחות 7-8 דקות. כלומר, מה שאתה אומר, בדרך כלל בין הסטים שעושים זה 7-8 דקות, כן, מתי שמגיע למשקל הכי כבד שאפשר, אז עושים רבע שעה אפילו מנוחה. רבע שעה. זה כדי לאפשר לשריר להתאושש לחלוטין, כאילו הגענו עכשיו לאימון בעצם, אבל גם מחוממים מצד שני, נכון? זו המטרה בעצם. גם להגיע חמים, אבל מצד שני לתת לגוף שיתאושש לחלוטין. למיוזים ולאקטין של סביבי השריר שיתאושים לחלוטין. זה, כן, זה ברוסית נקרא זקיס, השריר, אבל אנחנו לא צריכים להגיע לזה. אנחנו צריכים, אוקיי. כן, לעבוד, כאילו להציא מהשריר הכל מה שאפשר. את המקסימום שאפשר. מקסימום, כן. ולכן הכי מצטע יותר בסוף. אז הוא נותן, כן, אז הוא נותן מתקדם בכוח. ובניגוד לבודי בילדינג, שנחים עד זמני מנוחה, דקה, דקה וחצי, חצי דקה לפעמים, ופה ליפטרים נחים 5 דקות, 6 דקות, ולעיתים גם כן לפני למשקלים הכבדים, אפילו רבע שעה, כמו שפשה מציין, לקראת המשקלים הכבדים, כדי לתת לשריר להתאושש מקסימום, כדי שהוא יוכל לעשות את המקסימום משקל שהוא יכול להרים. כן, אז קורה ככה שאימון בסקווט ובדדליפט יכול להיות 3 שעות. וואו, אוקיי. אז לכן, כמו שאתם שומעים, אימון של סקווט ודדליפט באימון של פאוורליפטר יכול להמשך אפילו 3 שעות, שזה וואו, זה הרבה זמן. וכמובן אותם הורמונים שדיברנו עליהם קצת מקודם, קורטיזול והורמוני סטרס עולים בדם, כנ"ל גם כן ההורמון גדילה, הורמון הטסטוסטרון קצת יורד אחרי ככה טווח כדי ארוך של זמן. מה אתה מדבר דרך אגב מבחינת, אנחנו נדבר גם כן קצת על הספורטאים המקצוענים יותר, שהרבה פעמים, הרבה מתוכם, לא כולם כמובן, אבל הרבה משתמשים בסטרואידים אנבוליים, שזה הורמוני מין זכריים, נגזרות של הורמוני מין זכריים, והרבה מהספורטאים בכלל, אם זה בודיבילינג, אם זה פאוורליפטינג, אפילו אם זה אצנים, באתלטיקה קלה וכו', משתמשים בתרופות האלה, בתכשירים, בהורמונים האלה, כדי לשפר את היכולות שלהם. אז בוא תספר לנו באמת מבחינת כוח, הרבה אנשים שאתה רואה כשופט, כזה, ישנה חשיבות בכלל הדברים האלה? זה כן עוזר להם? כי אני יודע שכן מבחינת בודיבילינג, ואני יודע שכן זה עוזר קצת בכוח. מבחינת פאוורליפטינג, מרגישים את השינויים האלה? כן, כן, בטח, זה עוד התחיל מווייטליפטרים משנות ה-50, משנות ה-50, ויודעים שזה עוזר, וכמה עלו שיאים מאז
נכון, זה היה הסוד של שג'ון זיגלר, הרופא האמריקאי, לקח למישהו רוסי שגילה לו, ואז הוא פיתח את הדיאנבול בשנות ה-50, ומשם זה כבר... נגיד לפני דיאנבול זה קרל סבודה הרים, היה שוקל משהו כמו 170 קילו והרים 160, ואז כן, זה התחיל מ... בדרך כלל איזה חומרים, איזה סטרואידים או תרופות ספורטאים פאוורליפטרים לוקחים, בדרך כלל? האמת, הכי הרבה משתמשים, כמו שזה נגיד... טסטוסטרון זה, אבל רוב משתמשים מדיאנבול. כי דיאנבול זה חומר אנדרוגני חזק, הוא עובד מהר גם. הוא עובד מהר, רוב משתמשים בו. מה עם אנדרול למשל? אוקסימטולוג אנדרול? לא הרבה. יותר נדיר. לא הרבה לוקחים, אם לוקחים אותו קצת, לקראת התחרות. אז בעיקר אתה אומר לוקחים טסטוסטרון ודיאנבול. טסטוסטרון, דיאנבול, ואוהבים מאוד לקחת טרנבולון. טרן שהוא הורמון שיותר כוח גם וגם... כן, הוא מאוד חזק. יש לו גם אפקטנטי אסטרוגני, ואז הוא בעצם מוריד נוזלים קצת, מייבש יותר קצת, ואז יש לו יותר פוטנציאל לתחרויות. מה עם הלוטסטין? זה מה שנקרא החומר הגנרי זה פלוקסי בנזמינסקי, זה חומר שהוא נותן כוח בעיקר. כן, אומרים שהוא נותן כוח, אבל אני פעם לקחתי הלוטסטין ולא הרגשתי. האמת, הבעיה בפאורליפטינג, שזה אי אפשר לשים הכל על הסייקל. אוקיי. כאילו, אתה צריך לעבוד. מה שנגיד, אם אתה באימונים לא עשית את זה, אז אתה לא תרים מה שמשנה. ברור, בשורה התחתונה זה לא לקחת. כאילו אתה עשית סקווטים 200 קילו, לקחת פתאום נגיד משהו ופתאום 300. זה לא קיים כזה דבר. בגלל זה אנחנו חושבים על סטרואידים ככה, כמו שזה... כן, נגיד אתה אוכל חלבון, אתה אוכל זה... כמו תוספי תזונה. כן, כמו תוספי... שמה שעוזר, זה עוזר, אבל רוב אתה צריך להתאמן נכון. כן. משהו נוסף, הורמון גדילה, שידוע שהוא הורמון שמחדש ועוזר גם כן דלקות גידים, דלקות סחוסים, בעיות של סחוסים, בעיות של גידים, שזה אחד ההורמונים שעוזרים. אמנם הוא לא עוזר לכוח או לפאורליפטינג, אבל אתה שמעת אנשים שמשתמשים בזה במטרה למנוע דלקות גידים, למנוע בעיות כאלה? בטח. נגיד נונדרולון, דקדורבולין, מה שנקרא, נונדרולון דקנואט. עוזר לך... טסטוסטרון ארוך, נגיד... כמו סיפיונט, הנה אתה... כן, בדיוק. הוא לאט לאט, אפילו אם לקחת אותו בכמויות קטנות, אז הוא עוזר. הוא לא עושה שריר... לא קשה. קשה, כן. הוא כאילו עושה יותר נוזלים, water reaction, מה שנקרא. בדיוק, אנחנו צריכים להגיע למצב שהוא נותן מים. מפחד יותר משומן כזה, שיהיה פחות, לא יבש. אבל לא עושה אותו קשה מאוד. כי קשה מאוד זה בעצם אומר יותר נטייה לפציעות, יותר נטייה לבעיות. בדיוק. אז זה צריך לשמור כמות כזה. שיש משהו שיתפוס נוזלים, כמו למשל אנדרולון, שזה הדקה. כמו למשל טסטוסטרון ארוך, כמו סיפיונט, כמו דברים ארוכים שנשארים יותר זמן בגוף, כמו דיאנבול למשל, ופחות חומרים כמו טרן. טרנבולון הוא דווקא תופה, הוא מוציא מים קצת יותר החוצה, או אלוטסטין, שהוא יותר חומרים שפחות תופסים נוזלים, אז חומרים שיש להם אפקט אנטי-אסטרוגני שמונע את הצבירת נוזלים, הרבה פעמים שבודי בילדרים משתמשים בהם בעיקר, באנבר בעיקר, שנקרא אוקסנדרולון, אז הם יותר מייבשים בשריר, וספורטאים בודי בילרים משתמשים בהם כדי לראות יותר חטובים בתחרות. בפאורליפטינג פחות משתמשים בהם כי המטרה שלהם להיות יותר משומנים. המטרה שלהם זה לא הגוף החטוב, אלא זה כמה שיותר להרים משקל, וכמה שיותר למנוע פציעות ספורט, כגון נזקים, דלקות וכולי. נכון? בדיוק, כן. אוקיי. יש עוד משהו להוסיף לספורטאים, או משהו ש... כן, צריך לעשות גם קרדיו, מתי שאתה עובד רק על הכוח. חייב לעשות קרדיו. קרדיו, סיבולת לב ריאה, כלומר פעילות אירובית. בדיוק. כמה אתה ממליץ, איך אתה ממליץ בדרך כלל לאנשים? פעמיים בשבוע לעשות קרדיו. כמה זמן? ומספיק. בערך שעה. כלומר שעתיים שבועיות ככה לשמר את היכולת האירובית. אתה לא צריך להיות כמו שנגיד לרוץ מרפון. ברור, במרפון. כן, אבל אתה צריך להיות יחסית בטונוס.
כי אם לא לעשות את זה ולעבוד רק על הכוח, תהיה מצב שאפילו רץ 100 מטר ונופל ומרגיש את זה. כלומר, מאוד חשוב גם כן לספורטאי כוח, כשמדובר על פאוורליפטרים, שהם בעצם הרעיון הכי טוב זה רק לעבוד אימון משקולות, וזה מה שהם חושבים, אז הרבה פעמים גם חשוב מאוד, ולא פחות חשוב, כמו שפאשה מציין, זה לעשות אימוני קרדיו, אימוני סיבולת לב ריאה, כדי למנוע מצב של התעייפות בעצם אחרי פעילות מאוד מאוד קצרה. ויש גורם נוסף שאתה חושב שזה, חוץ ממה שדיברנו? לא, יש הרבה דברים, יש הרבה דברים שהספורטאי שרוצה להתקדם חזק, הרבה דברים שצריך לדעת, הרבה. אבל עכשיו לא יודע, והכל חשוב, אין דברים קטנים. אבל אם מי שרוצה, הוא יכול לחפש באינטרנט הרבה דברים. זה גם... כמובן, גם אנחנו כאן נעדכן אתכם כאן בערוץ, וניתן לכם גם כן בהמשך אולי גם אימונים שפאשה כאלוף עושה, איך לעשות לחיצות באמת בפועל, בחדר כושר שלו, איך עושים את הלחיצות, איך עושים בנץ' פרס, איך עושים דדליפט כמו שצריך, בלי להימנע מפציעות ודברים כאלה, איך עושים סקואטים כמו שצריך, בצורה שיהיה תקינה גם לתחרותיות, וגם כמובן נכונה.